שלום, כאן ראובן סדן. אנחנו בשיחה השלישית בנושא של תפקודי ניהול. הפעם אנחנו נתמקד בנושא של מיקוד. מיקוד הוא נושא שאנשים רבים עם ADHD מתלוננים על קשיים בתחום הזה. הנושא של מיקוד מערב את היכולת להתמקד במשימה לאורך הזמן הדרוש, להפנות קשב ממשימה למשימה ולהתמיד בקשב לאורך הזמן הדרוש כאמור. הקושי שאנשים עם ADHD מדווחים עליו בעצם נובע מסיבה מרכזית שהיא המוסכות. אנשים עם ADHD מתמודדים עם קושי לסנן את הגירויים שמפריעים להם במיקוד בגירוי הרלוונטי. הגירויים יכולים להיות גירויים חיצוניים כמו רעש, ריח, גירויים ויזואליים, והם יכולים להיות גירויים פנימיים, מחשבות, רגשות, דאגות, שמפריעים לאנשים להתמקד באותו נושא שבו הם אמורים להתמקד באותו זמן. אנחנו נראה את זה מאוד חזק אצל ילדים בבית הספר, כאשר הם אמורים לשבת בכיתה, להקשיב למורה, והרעשים של 30-40 ילדים אחרים בכיתה, הרעשים מהכיתה המקבילה, הרעשים מהכיתה שמשחקת בשיעור ספורט בחוץ, כל הרעשים האלה מגיעים, קשה להם מאוד לסנן אותם, קשה להם להתעלם מהם, וכמובן שזה מפריע להם להתמקד בגירוי החשוב הרלוונטי, שזה הדברים שהמורה אומרת באותו זמן. אז כאמור, קושי מרכזי ביכולת להתמקד הוא הנושא של מוסכות. קושי נוסף הוא ההפך מהמיקוד, הוא המיקוד יתר, או ההפך מהמוסכות, מיקוד יתר, שזה אומר שאנשים עם ADHD נוטים לעתים להתמקד במשימה מסוימת, להיות ממוקדים בה בצורה כזאת שהם לא שומעים, הם לא פנויים להקשיב לגירויים אחרים שהם חשובים לא פחות באותו זמן. אז מיקוד יתר יכול להיות דבר חיובי אם אנחנו אמורים לשבת ולכתוב איזושהי עבודה במשך שעה-שעתיים ואנחנו מצליחים להיות ממוקדים ולא להיות מופרעים מאף גירוי חיצוני. אבל אם אנחנו ממוקדים במשימה שהתכוונו לעסוק בה 10 דקות ואנחנו יושבים עליה שעתיים, אז כמובן שיש פה בעיה, ולכן המיקוד יתר הוא בעצם פונקציה של יכולת השליטה והניהול של המיקוד. לעתים הוא יכול להיות טוב, לעתים הוא יכול להיות מפריע. אז זה הנושא שאנחנו נדבר עליו היום, דיברתי עליו היום, ונתראה בשיחה הבאה. אתם מוזמנים להיכנס לאתר שלי www.adhdsuccess.co.il ולהתראות.